אשריכם, אשריכם, אנחנו שוב מתחילים לקורות התורה מבראשית. ויש איזה משהו בפרשה, יש הרבה, אבל משהו אחד אני רוצה ככה לדבר איתכם עליו. מה זה ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם? אנחנו אומרים את זה בכל שבת. מה נברא בשבת? הרי הכל נברא בשישה ימים, מה נברא בשבת? אז רש"י מביא בשם חז"ל, נברא השלום פירוש. כל, נגיד, כל מכשיר מורכב שאנחנו מכירים, נגיד מכונית, כן? יש שם מורכבת מכמה אלפי חלקים. מייצרים את כל החלקים בנפרד, אבל זה לא נוסע עדיין. מה שגורם לרכב להיות שימושי ולנסוע איתם ממקום למקום, זה שמחברים את כולם להיות מכלול אחד. מכלול. מכלול זה לקחת את כל הפרטים ולצרף אותם יחד, להיות הוויה אחת. אז לא נוצר פה שום דבר חדש, נכון? לא, לא אספנו בורג שלא היה, כל הברגים היו לפני כן. אבל המכלול הזה, החדש, זה העיקר. בלי זה שום דבר לא זז. זה מה שנברא בשבת. היכולת להתקלל. לכן אנחנו אומרים בכל שבת, שבת שלום. מה הקשר? נכון, שלום זה שלום. מה, כאילו, מה יש בשבת שהוא מיוחד לשבת שלום? זה כל העניין של שבת. השבת זה ההתחללות הזאת, ויחולו, ההתקללות. ולכן שבת היא מעין עולם הבא. כי למה לעתיד לבוא לא יישא גואל גוי חרב וכו'? כי אז יעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלהם, כי הם כולם מתקללים לעובדו שכם אחד. זה העניין, זה העניין, העניין הוא ההתקללות, זה יש בשבת שהוא מעין עולם הבא. ולכן הדבר הכי חשוב בשבת זה להיות באהבה ואחווה ובהארת פנים, והדבר שהכי צריך להתרחק ממנו בשבת זה מחלוקת. לא תבערו אש בכל משבותיכם ביום השבת. הלוואי נזכה.